בלשון הקבלה והחסידות זה נקרא חסדים וגבורות, ורבנו ארי כותב בהרבה מקומות שעיקר אור העולם, אור החיות, אור הנשמות, זה הכל זה נקרא חסדים וגבורות. אבל אם נתרגם את זה, נפרש את זה למציאות שלנו, בפרט למציאות הנפש שלנו, מה זה חסדים וגבורות? זה אהבה ויראה. חסדים זה אהבות, גבורות זה יראות. יש, אנחנו צריכים לתקן את החסדים ואת הגבורות, זאת אומרת את האהבה ואת היראה. בשתי הנקודות האלה, בשתי הנקודות האלה, פה זה כוח המדמה. כוח המדמה מתלבש בתוך האדם בשתי הנקודות האלה, שזה נקרא אהבה ויראה. זה יראות נפולות ואהבות נפולות. לא פשוט לתקן את היראות והאהבות הנפולות. בואו ניתן דוגמה. עד אחד צריך להגיע תיקון העירה הנפולה. לדוגמה, עד אחד זה צריך להגיע. מה זה נקרא תיקון עירה נפולה? אז בפשטות אנחנו היינו אומרים שהולכים באחד הרחובות הראשיים פה, זה סוקולוב, יש פה רחוב ראשי סוקולוב, נכון? ב2:30 בלילה לבד, לא לפחד. תיקון עירה נפולה. זה גם תיקון עירה נפולה. אבל הגמרא מספרת סיפור על אחד התנאים, רבי שמעון בן חלפתא, שפעם הלך לטייל על גדות הירדן, ובאו שתי אריות רעבים. הגמרא מציינת שכמה ימים הם לא אכלו. הם ראו את רבי שמעון בן חלפתא, הם לא יודעים מה זה כבוד התורה. אין לחיה, אין שכל של כבוד התורה. שמחו שמחה מאוד גדולה. אחרי כמה ימים, סוף כל סוף, הזדמן להם איזה, הזדמן להם ארוחה. כשרבי שמעון בן חלפתא ראה אותם, מה הוא הרגיש כלפי זה? זה נקרא תיקון העירות הנפולות. מה הוא הרגיש כלפי זה? היה לו קושייה גדולה. הכפירים שואגים לטרף ואתה לא נותן להם את אוכלם ביתו? הרי כתוב בפסוק, מה זה? שאתה דואג לכפירים. איך לא דאגת להם? זאת אומרת, הוא בכלל מרחם עליהם, רבי שמעון בן חלפתא. עכשיו יש לו שאלות והשגות, בכלל, איך הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, מה קרה שהוא עזב את שתי הכפירים האלה, שתי הראיות האלה? למה הוא לא דאג להם? איך שרבי שמעון בן חלפתא אמר את זה, הגמרא מספרת, ירדו שתי חתיכות בשר משמיים, והם היו כל כך משובחות, ששתי הראיות הרעבים הסתפקו בחתיכה אחת של בשר, את החתיכה השנייה הם עזבו. ורבי שמעון בן חלפתא לא יודע, זה מותר, אסור, מה הדין? זה בל תשחית, אי אפשר להשאיר את זה סתם ככה בשטח. לקח את זה, הביא את זה לישיבה, לחכמי הישיבה, הגמרא מספרת, אמרו לו, אין דבר תמי יורד מן השמיים. זה ודאי כשר, יש בדת שמיים, זה הכשר, זה ודאי כשר, הבשר הזה. ככה הגמרא אומרת. אבל אם נתבונן בזה, אם אדם מנסה לרגע לצייר במחשבתו, הוא הולך במקום שומם והוא רואה שתי אריות רעבים. בפשטות, אני לא מנסה לחשוב יותר מדי מה היה קורה, אבל כנראה ששמע ישראל לא היינו יכולים להגיד מרוב פחד. היינו משותקים שלא וידוי ולא שמע ישראל, כנראה לא היינו יכולים להגיד. לא, זה פחד נורא. אז אנחנו רואים מה זה, מה מדרגה שאדם יכול להגיע למדרגה כזאת של לראות שתי אריות רעבים ולא לפחד. ולא רק, ברגע שהוא לא פחד, אז גם היה לו את הקושיות, ואז יכול גם להתפלל וגם לעזור להם.